בלימוד יחד אנחנו מגלים את הלימוד, שפת הלימוד, מקורות הלימוד לכולם, וכך נזכה לדעת, להבין, להרגיש את העומק החוכמה. במיוחד הייתי אומר שזה לחוכמת הקבלה חשוב. כי חוכמה שהיא לא, אי אפשר לכתוב אותה בספר בצורה שמה שאתה קורא אתה מבין. כאן זה צריך להיות עוד קשר מיוחד בין הלומדים למורה ומהמורה לספרים, ולכן הנושא, החוכמה עצמה, היא דורשת